שבוע טוב מוריי ורבותיי, אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק בתנ"ך, והפעם על המלך עוזיהו, שכרגיל מופיע תמיד, לפחות בשתי מקומות בתנ"ך, תמיד יש את ספר מלכים ואת ספר דברי הימים, שהדברים חוזרים. וגם במקומות נוספים, בישעיהו יש. המלך עוזיהו, אם ננסה להתחקות אחרי דמותו, קודם כל נראה את שמו. השם שלו זה לא בדיוק עוזיהו. מי שפותח את מלכים רואה שקוראים לו הרבה פעמים עזריהו. וזה לא סתם. כי המלך הזה מתקדם יפה, בונה, הוא מגיע לציוויליזציה מדהימה. קשתות, רמחים, אבני קלעים, מגדלים. אתם מכירים את הסיפור הזה על... את השיר המפורסם, אני חושב. מי שר אותו? אחת הלהקות לפני 40-50 שנה. ויבן עוזיהו מגדלים בירושלים, 3 נקודות, ויחזקן. זה פסוקים מכאן, מדברי הימים, הם לקחו את זה, זה מדהים, כן? הוא בונה ובונה, בונה בהמון מקומות. מגדלים במדבר, בורות רבים. הוא מגיע לבנייה וכלכלה ויכולת ועוצמה, אני חושב שהוא מעבר לדוד ושלמה. ואז כתוב, כחזקתו גבה ליבו עד להשחית, אני אגיד את זה בעל פה, אבל זה בפרק כ"ו כאן, והוא החליט שהוא שובר שיא, והוא בעצמו הופך להיות כהן גדול. הוא נכנס עם מקטרת להקטיר. ומה השם של הכהן הגדול בזמנו? שימו לב, לא אחר מאשר, תנחשו, עזריהו. קוראים לו בשם של הכהן. לעזריה המלך קוראים גם עוזיהו, ויש לו כהן גדול מולו שנקרא עזריהו. אתה שואל את עצמך, רגע, מה, הוא רוצה להיות... כן, כל סיפור בעצם בתנ"ך הוא מודל למשהו אחר, שאתה צריך לבדוק מה הבעיה, מה הפתרון. פה מה היה עם יותם, מה היה עם חזקיהו, כל אחד זה מודל אחר. כן, כל פסוק זה מודל, אבל בוודאי, בוודאי, בוודאי מלך, שמלך כל כך הרבה זמן, 52 שנה. ובדרך כלל במספר הצבא, המספרים הם עגולים, מופיע לרוב בדברי הימים 300 אלף, 200 אלף, זה כנגד שמות של אלוקים, או בריבוע או במילוי, זה לא סתם הדברים הללו, ופתאום בעוזיהו כתוב 307,500. אתה אומר, רגע, התנ"ך יודע לעשות, לעגל. די נראה שזה קשור קצת לזה שהוא רוצה להתערבב עם הכהונה. כהן זה גימטריה 75, יש פה איזה עניין, לא פתרנו אותו עד הסוף, אבל התחלנו פה משהו שהוא מראש, בסוף הסיפור אתה רואה שהבן אדם נכנס להיות כהן גדול, אז אתה מבין כבר בהתחלה שיש לו איזושהי מגמה להתפתח ולהתפתח ולהתפתח, לעבור את הקו האדום, וכבר באים אליו 80 כהנים, אתה רואה שיש לו עסק עם הכהנים, ראיתי בארי הקדוש, שזהו גלגול של עוזה, שגם שם הוא נגע בארון, לא היה צריך לגוע בארון. יש פה דברים שצריך התבוננות פנימית, כמובן. לקרוא את הסיפור אתם יכולים. כתוב פה דברים שהכהנים באו ואמרו לו, תשמע, תצא, והכהן הגדול פנה אליו. יש פה פסוק ממש שדומה למרים, ויפן אהרון אל מרים והנה מצורעת, ויפן אליו עזריהו כהן הראש, וכל הכהנים, והנה הוא מצורע, ממש, ויפן והנה הוא. כי הכהן קובע את הצרעת, לא, זה לא משהו ביולוגי, זה משהו, מישהו צריך להגיד. הכהן אומר, כן, זו צרעת. קיצור, מוציאים אותו, והבן שלו מחליף אותו. יש כאן דבר, אולי נשלב פה גם את המלך הבא, כי באמת, יש פה דבר, דבר ענווה גדול, שהמלך הבא הוא יותם, והוא... מחליף את אבא שלו. כתוב שהוא שופט את עם הארץ, כן? כי אבא שלו הוא רק החותמת הרשמית, אבל מי עושה את העבודה? הבן שלו יותם, כן? ואז הוא אומר לך את דברי עוזיהו הראשונים והאחרונים. על יותם נקדיש שיעורון בפני עצמו, כי אני רוצה שם לתרץ שאלה גדולה בתנ"ך, אבל פה עוד אנחנו בעוזיה. שימו לב, יתר דברי עוזיהו הראשונים והאחרונים כתב ישעיהו בן אמוץ הנביא, וכאן חשוב לדעת שהוא פשוט בן דוד שלו, ישעיהו. וכאן אני רוצה לדעת, אתם מכירים את עוזיהו חוץ מספר מלכים וספר דברי הימים? אתם אמורים להכיר בספר ישעיהו, בהפטרות, כתוב שם פרק ו', מה שנקרא פרק ההקדשה של ישעיהו, בשנת מות
המלך עוזיהו, אומר ישעיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא רם וניסה, ושוליו מלאים את ההיכל, שרפים עומדים ממעל לו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסף עניו, ובשתיים יחסף רגליו, ובשתיים יעופף, וקרא זה אל זה ואמר, הפסוקים המפורסמים, קדוש קדוש, קדוש אדוני צבאות מלכו לארץ כבודו, ואז וינו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן. אומרים חז"ל, הייתה פה רעידת אדמה. ברגע שבאים להקדיש את ישעיהו, כמו שכתוב בפסוקים הבאים, וישמע את כל אדוני אומר את מי ישלח ומי ילך לנו, ואמר הנני שלחני, מקדישים את ישעיהו להיות נביא, לא משנה אם זה תחילת הספר או לא, ואז מתי זה וינו אמות הסיפים? מה רעידת אדמה? כי במרחק כמה מטרים מכאן, עומד הבן דוד של ישעיהו הנביא, שזה לא פחות מאשר עוזיהו מלך יהודה, שהוא בנו של אמציה, וישעיהו הוא בנו של אמוץ, ואמוץ ואמציה הם אחים. וברגע שהוא מנסה להקטיר, הייתה רעידת אדמה, כתוב שם שהתגלגל גוש אדמה והרג שם כמה, והיה בלגן מה שנקרא, ומוציאים אותו, ככה גוררים אותו. באותו רגע אומר הקדוש ברוך הוא, מתגלה לישעיהו, שלא היה מוכר כנביא, ואומר, תרצה להיות נביא? שומעים את כל השם אומר, את מי ישלח ומי ילך לנו, ואז ישעיהו, אומר אני, ישעיהו שהוא מן האליטה המלכותית והנבואית, מהאריסטוקרטיה, מה שנקרא, הוא מקבל. ומה זה בשנת מות המלך עוזיהו? שנה שבה נצטרה. זה מפורסם בתנ״ך, היה רעש בימי עוזיהו, כתוב בסוף ספר זכריה, ונסתם כאשר נסתם מפני הרעש, אשר היה בימי עוזיהו מלך יהודה, ובא השם אלוקי כל קדושים ממך. זה ידוע שהיה רעש, רעש בלשוננו רעידת אדמה. הייתה רעידת אדמה בזה שהמלך הזה ניסה להפוך את היוצרות, ניסה לשבש גבולות ולהיכנס לעולם הכהונה. אומר הרבי משה דוד ואלי, הרבה מפרשים בטח אומרים שיכול להיות שכהן בלית ברירה יהיה מלך כשאין, כמו שעשו החשמונאים. או כשהמלוכה קרסה בימי יהוידע הכהן הגדול, אז הוא היה כמעט מלך. והוא בנה את המלך תינוק, את יואש. הוא בנה אותו מאפס. אבל הפוך שמלך יהיה כהן, לא. כן? כן, הרעיון הזה שהכהנים בלית ברירה לוקחים את המלכות, זה לא התחיל מהחשמונאים, זה כל דבר, כל רעיון יסודו בתנ"ך. כן? המלוכה בימי עתליה קרסה, והיה צריך את המלך יהוידע שיבנה את זה מאפס, ממש. לקח תינוק בן יומו וגידל אותו והפך אותו למלך. זה הסבא של עוזיהו. יש לנו את עוזיהו, זה הסבא של עוזיהו שקוראים לו יואש, יואש, אמציה, כן? עכשיו עוזיה. בכל אופן, כל סיפור אנחנו צריכים להבין שהוא מודל, אין דבר כזה, לא, אין כפילות, הסיפור הזה חוזר על זה, זה משהו מיוחד, המלך הזה, מה לומדים, יש פה לקח אחר שהוא ניסה לערבב את שני העניינים. אז זה לגבי עוזיהו, פעם הבאה נאמר משהו קצר, על יותם, ופה זה מאוד חשוב, כי זה מתרץ קושייה מאוד מפורסמת בספר מלכים, שאנחנו תמיד שואלים למה תמיד זה יוצא מטוטלת כזאת, שמלך מאוד צדיק, הבן שלו מאוד רשע, והבן של הבן מאוד צדיק, והבא בתור מאוד רשע. כן? אם לדוגמה, עוזיהו, בוא ניקח את... יותר בולט. יותם היה צדיק, אחז למטה, חזקיהו, מנשה. למה זה ככה? אז רבי משה דוד ואלי מדבר על זה, אנחנו נאמר את זה בשיעור הבא בעזרת השם על יותם. אז שבוע טוב.